בינינו, פעם ראשונה אצל ספר שאת לא מכירה, זה כמו בליינד דייט. מה הסיכוי שזה יצליח? עם גלמז, אתר מומחי הביוטי של ישראל, בדוק שזה יצליח. בגלמז, תוכלי למצוא את המספרות והמאפרים הכי טובים באזור שלך. איך אנחנו יודעים שהם כאלה טובים? כי בדקנו אותם, אחד-אחד. אז היכנסי לגלמז ותראי למייזינג.